דיברנו כאן בפרק על המדרגות של צדיק גמור וצדיק שאינו גמור. הסברנו שהגדר של צדיק גמור זה אהבה לשם בתכלית. וכפי ערך גודל אהבתו לשם, ככה הוא שונא את הקליפה. הסברנו שקדושה וקליפה הם שני הפכים שמנגדים זה לזה. מי שאוהב את השם באמת, שיש לו באמת חשק ותשוקה להתקרב להשם, והוא דבוק להשם, אז כל דבר שנגד רצון השם מפריע לו. בענייני העולם, אנחנו רואים שאדם יכול להנות ולהתענג בבת אחת מדברים שונים לחלוטין. אדם יכול להתענג משירה, ויחד עם זה להתענג גם ממאכלים טובים. אבל זה דווקא עם שני הדברים הם לא הפוכים לגמרי. קדושה וקליפה הם בסתירה ממש זה לזה, ולכן כשם שאי אפשר שישכנו האש והמים בכלי אחד, כך אי אפשר שיתחבר אהבת השם ואהבת עולם הזה ביחד. ולכן תכלית שנאה שנאתים לאויבים היו לי, כפי ערך גודל אהבה להשם, כך יהיה ערך גודל השנאה לסתרא אחרא, והמיאוס ברא בתכלית. כי המיאוס זה הפך האהבה. כלומר, ברגע שאדם אוהב דבר מסוים, אז מצד שהוא אוהב דבר מסוים, הוא מואס בדבר שמנגד לו. הצדיק, מכיוון שיש לו תוקף אהבה להשם, יש לו תענוג עם הקדוש ברוך הוא, לכן הוא מואס בכל תענוגי עולם הזה המיותרים, שהם מפריעים והם הפך מדבר אלוקי. ואילו היה חולף והולך כל הרע של האדם בפנים, לאדם היה באמת מצב שליבו חלל בקרבו. והצדיק, מכיוון שיש לו גודל אהבה להשם באהבה רבה ותענוגים, לכן הוא באמת הרע נעלם לחלוטין. מה זה קשור איתנו? הרי לכאורה זה דרגה של צדיק, והספר הזה הוא ספר של בינונים. מדוע הרבי מזכיר פה את העניין הזה? לא רק בגלל לתת לנו הגדרה מה זה צדיק ומה זה בינוני, אלא לומר לנו שגם אצלנו, שאנחנו לא בדרגה שיכולים למאוס ברע בתכלית, כי זה דרגה של יחידי סגולה, שיש להם אהבה ודביקות להשם, שלכן הם מואסים בענייני העולם, אבל כל אחד מאיתנו יכול לפעול מזמן לזמן בדברים מסוימים שענייני העולם המיותרים יהיו מופרכים ומאוסים אצלו. כמו על דרך משל להבדיל, שאדם נמצא באיזה רגע מרומם והוא מתענג מאיזה דבר בגשמיות אפילו, אם תזכיר לו איזה עניין של תענוג שהוא תענוג פחות ופעות, לא תצליח כרגע לעורר אותו לזה. אם הוא מתענג מתענוג של מוזיקה טובה, והוא מרגיש התרוממות הנפש, ותגיד לו, רגע, אבל אתה רוצה עכשיו לאכול גם איזה חתיכת בשר, הוא מצא לו, אני כרגע נמצא בתענוג אחר. זה אפילו בתוך תענוגים גשמיים, אם אדם מתענג במקום מסוים, גבוה יותר, תענוג השני נחשב בעיניו ככלום. אבל אנחנו מדברים על דבר שהוא בעין ארוך לחלוטין. כי ברגע שהנשמה מתענגת מדבר אלוקי, העונג הזה לא נותן מקום להתענג מענייני עולם הזה. דוגמה, אדם שהוא שומר תורה ומצוות, אכילת חזיר או בשר וחלב ביחד זה מאוס אצלו. ברגע שבטעות יקרה לו דבר כזה, הוא יכול להקיא בחזרה, להקיא את האוכל. למה? כי מכיוון שהדבר הזה כל כך מופרך אצלו, אז זה מאוס בעיניו. במילים אחרות, כמה שאדם משקיע יותר בעבודה פנימית של התקרבות להשם, והמשיכה בלב תהיה חזקה לעניינים אלוקיים, בדרך ממילא השיקוע בענייני עולם הזה נהיה מופרך ומופרך יותר. אז מה עלינו לסכם? שגם אנחנו שלא עושים בדרגה של צדיק גמור, להשקיע במחשבה, בהתבוננות, להגיע למצב שאני רוצה להיות בעבודת השם, לא מתוך הכרח, כי כפייה בעבודת השם אין זה הכוונה, וגם לעבוד את השם למעלה ממדידה והגבלה, בלי משיכה פנימית לדברים, לא ביררת את עצמך. יש הבדל בין בירור לשבירה. שבירה הפירוש שאתה אומר ככה,
שמעתי שזה רצון השם, אני עושה זה בלי חשבונות, והולך על כל הקופה. בסדר. יצליח היום, מחר, לאורך הדרך, לאורך כל הדרך זה לא יכול להצליח. כי מתעורר אצל האדם דברים אחרים גם. וברגע שמתעורר אצל אותם דברים, נהיה לו משיכה לאותם דברים. אבל אם האדם הצליח להגיע לבירור פנימי, שהוא אוהב את החלק הזה, ורוצה להיות בחלק הקדוש, כי זה בא על ידי לימוד והתבוננות וחשיבה פעם אחר פעם, הוא עשה בירור שהנפש הבאמית שותפה ולא נגררת. זה מאוד חשוב בעבודת השם. בחסידות יש על זה סוגיה ארוכה, שלא מספיק קבלה טוב ולא מספיק עבודה שלמעלה מטעם ודעת. אלא בפירוש צריך שיהיה עבודה בדרך בירור. ועבודה בדרך בירור, הכוונה לומר, שהאדם לומד ומתבונן, על ידי שהוא לומד ומתבונן, הוא יכול באמת להפוך את הדברים, ואז נהיה אצלו מאוס על כל פנים לפי דרגתו. עד כאן דיברנו על הדרגה של צדיק גמור. עכשיו נראה צדיק שאינו גמור באמצע עמוד תתוו, שורה מתחלת הפך אהבה. צדיק שאינו גמור הוא שאינו שונא הסתרה אחרא בתכלית השנאה, ולכן אינו מואז גם כן ברע בתכלית. בכל שאין השנאה והמיעוץ בתכלית, על כורכך נשאר איזה שמץ אהבה ותענוג לשם, ולא הוסרו הבגדים הצועים לגמרי מכל וכל. מאחר שהצדיק שאינו גמור אינו מואז בתענוגי העולם בתכלית, אז זאת אומרת שבעצם לא נעקר אצלו לגמרי התאווה לענייני העולם הזה, ונשאר לו איזה שייכות לאהבה ותענוג לשם, שזה נקרא בלשון החסידות כוח המתווה. הוא לא נופל בדברים רעים, אבל עדיין נשאר לו כוח המתווה לאותם דברים. זה לא מופרך אצלו בתכלית. שמעתי פעם משל, מה זה צדיק שאינו גמור. בדרך כלל אדם אוכל לחם טרי. לפעמים האדם יכול לאכול גם לחם קשה מלפני כמה ימים. יש לפעמים לחם מאופש. אדם מרחיק את זה. הוא רואה לחם מאופש, הוא אומר, אני אוכל את זה. אבל מה יקרה בכזה מקום שאין שום מאכלים? השם ישמור. רגעים של רעב, והוא מוצא רק לחם מאופש. הוא יאכל את זה או לא יאכל את זה? הוא יקלף את היצור, הוא יאכל. זאת אומרת, זה מופרך אצלו, אבל לא מופרך בתכלית. מעידך שהוא יהיה רעב, הוא לא ילך לאכול פסולת וצועה. זה הוא לא ילך לאכול. לחם מאופש הוא יכול לאכול, הוא יקלף ויוכל. מה זה בנמשל? צדיק גמור, ענייני העולם הזה המיותרים, הם נחשבים בעיניו מחמת אהבתו את השם כצועה. כמו שלא יעלה בדעת שום אדם באיזה מצב לאכול, ברגע שהוא בשקול, לא יאכל דבר שזה בגדר פסולת מוחלטת, הוא לא יאכל. יש דברים שזה לא ממש פסולת, זה לא נעים לאכול את זה, אבל שצריך אוכלים את זה. זה על דרך הצדיק שאינו גמור. צדיק שאינו גמור גם מואס את תענוגי העולם הזה, אבל יש דברים מסוימים שצלו לא מואסים בתכלית. כי האהבה שלו להשם איננה בתכלית. אנחנו צריכים לעורר את עניין האהבה, שזה בא לא רק על ידי גילוי האהבה הטבעית, אלא בפירוש על ידי לימוד והתבוננות, כדי שאדם הוא עצמו יאהב וירצה את הדברים. אז הצדיק שאינו גמור, שאהבת השם אצלו היא לא בתכלית, לכן הבגדים הצועים, בגדים הצועים זה שם לכל ענייני עולם הזה המיותרים, יש עדיין לזה קשייכות לזה. ולכן לא נהפך לטוב ממש, מאחר שיש לו איזה אחיזה עדיין בבגדים הצועים, אלא שהוא בטל במיעוטו, הוא כלא חשיב, ולכן נקרא צדיק ורע כפוף, הוא בטל לו. אז הצדיק שאינו גמור לא מועז ברע בתכלית, ולכן נשאר אצלו עדיין משהו, והרע כפוף לטוב, אבל עדיין זה לא נתפך לגמרי לטוב. ועל כן גם אהבתו להשם אינה בתכלית. כי כבר למדנו לעיל שהשנאה לסתרי אחרא והמיעוט ברע הוא כפי ערך גודל האהבה להשם. ולכן נקרא צדיק שאינו גמור. מכיוון שהאהבה שלו להשם איננה בתכלית, לכן הוא נקרא צדיק שאינו גמור, שהאהבה שלו היא לא אהבה מושלמת. כלומר, הוא הסיר את הרע הגלוי,
זה הוא הסיר, אתה לא תתפוס אותו בשום פנים ואופן בדבר מעשי נגד רצון השם, אבל עדיין יש איזו משיכה מסוימת, והרע בטל במיעוטו. אינני זוכר אם הבאנו את הדוגמה, כן, אם נופלת חתיכת איסור או חתיכת בשר או חלב בתוך כלי הפכי, אז מרוב שיש בשר או חלב מול אותו חתיכה, אתה לא מרגיש ולא ניכר הטעם של הבשר. אבל אם תשאל יש או אין, התשובה יש. אבל מכיוון שיש פי 60, פי 100, פי 200, זה לא ניכר. צדיק שאינו גמור, מכיוון שנמצא במצב רוחני מרומה מאוד, אז גם אותו קצת משיכה שיש לו לענייני עולם הזה, בטל לגבי החלק הטוב שבתוכו. כלומר, צריכים להתחיל מליצור את העניין של אהבה להשם, ולהשתדל שאהבה תהיה כמה שיותר שלימה, כי כפי ערך גודל אהבה להשם, תיווצר השנאה לקליפה. הנה, מדרגה זו מתחלקת לרבבות מדרגות. המדרגה הזאת, כמה רע נשאר קצת אצל האדם, זה הצדיק שאינו גמור, כמות או איכות, בעניין מיעוט הרע נשאר מאחד מארבע יסודות הרעים. בזוהר כתוב שיש אלפי 18,000 צדיקים, שכולם זה צדיקים שאינם גבורים. מדוע? כי כמה נשאר איזה משיכה מועטת לעניין של הלבושים הצועים, הרי הנפש הבמית יש אש, רוח, מים, עפר. ישנה מידות שקשורות עם האש ועם הרוח ועם העפר, אז אצל הצדיק שאינו גמור, עדיין נשאר איזה משיכה, מכיוון שהוא לא ביטל בתכלית. ובעניין ביטולו במיעוטו, ב-60 על דרך משל, או באלף ורבבה וכיוצא על דרך משל. כלומר, הצדיק שאינו גמור, דבר ראשון, צריכים לבדוק איזה חלק עדיין נשאר אצלו, וגם לבדוק כמה טוב עומד מולו. יש צדיקים שאינם גמורים שמולו הקצת רע עומד 60 חלקים טובים, ויש צדיקים שאינם גמורים שמול המיעוט רע שיש בתוכם עומד פי 100 או פי 200 או פי רבבה. אז לכן החילוקים כאן הם חילוקים מאוד דקים. ועוד הפעם, לא מדובר על מעשה, לא מדובר על המשיכה הפנימית בלב, תלוי במצב הנפשי והרוחני של אותו צדיק באותו שעה, עד כמה ענייני העולם הזה מעושים אצלו. והן הם בחינת הצדיקים הרבים שבכל הדורות, כדאית בגמרא, תמני שר אלפי צדיקה קיימה קמה הקדוש ברוך הוא. על ריבוי המדרגות הללו בצדיקים שאינם גמורים, אומרים חז"ל, עומדים ליד הקדוש ברוך הוא 18,000 צדיקים. מכיוון שזה לא רק ריבוי במספר הצדיקים, אלא זה ריבוי מדרגות וסוגים של צדיקים באיזה אופן הם עומדים בתנועת הביטול. עד כאן דיברנו על ההבדל בין צדיק גמור וצדיק שאינו גמור. עכשיו לקראת סוף הפרק, ומעניין בהשכחה פרטית, אנחנו נמצאים בחודש אייר בסמיכות ללג בעומר, מביא פה הרבה מאמר מדברי רבי שמעון בר יוחאי בגמרא, ולאחר מכן הוא מביא דברי הזוהר הקדוש של רבי שמעון בר יוחאי. דיברנו שיש ריבוי מדרגות בצדיקים שאינם גמורים. וגם הצדיק שאינו גמור במדרגה הגבוהה ביותר, נשאר בו מעט מזער, וזה בטל וזה לא חשיב. מי זה הצדיק הגמור? הצדיק הגמור זה מקרים יוצאים מן הכלל, אדם שזכה על ידי עבודה ועל ידי נשמה גבוהה, העדר משיכה לגמרי לשום עניין שקשור עם הלבושים הצועים. במילים אחרות, זה צדיק שהנוכחות האלוקית נמצאת אצלו באופן כל כך מוחשי בתודעה, בהרגשה, עד שאין נתינת מקום לדבר אחר לחלוטין. אם נביא לזה דוגמה, אם אדם עומד מול השמש, תנסה לשכנע אותו שידליק גפרור, או שילך לאיזה מקום שהוא חשוך. אם הוא עומד כל כולו מול השמש ומרגיש את השמש בצהריים, לא תשכנע אותו לגפרור או למשהו שונה, מכיוון שהשמש מאירה. מי מחפש אור אחר? מי שנמצא בדמדומי חמה, בשקיעת החמה, או על כל פנים מי שלא נמצא במאור, במקום מואר בתכלית. הצדיק הגמור זה אדם שנמצא בנוכחות אלוקית מוחלטת, במחשבה, בדיבור, במעשה, ברגש הלב ובהבנת המוח.
ומכיוון שאצלו זה מבפנים, הדבר הזה, לא שייך שיהיה אצלו משיכה לדבר אחר לחלוטין. כמובן, הוא לא נולד ככה, הוא נולד עם אפשרויות להגיע לזה, והוא עבד על זה. זה לא בדרך ממילא, זה לא שהוא נולד ככה ואין לו יצר הרע. הוא נולד עם נפש טבעית. לכתחילה הוא נולד באופן הרבה יותר מרומם, הלבושים הרוחניים שלו מאביו ומאמו, והנשמה הגבוהה שהוא קיבל, והסביבה המיוחדת שהוא גר בה, נתן לו אפשרות להגיע למקום הרבה יותר גבוה. כמובן שהוא צריך לשמור על זה, ועל ידי עבודה ויגיעה והתבוננות, הוא שומר על זה ומגיע לכזה מצב של צדיק גמור, שעליו אומרים, וליבי חלל בקרבי ממש. אז זה כבר הצדיק הגמור, זה באמת צדיקים מועטים ממש, ולפעמים יש בדור אחד, שתיים, צדיקים גמורים. אבל צדיקים שאינם גמורים, יכול להיות עשרות אלפי צדיקים שאינם גמורים, גם לפי התניא. תמני עשרה אלפי צדיקים. בואו נראה מי זה בדיוק ההגדרה של הצדיק הגמור. אך, על מעלת צדיק גמור, הוא שאמר רבי שמעון בן יוחאי, ראיתי בני עלייה והם מועטים. צדיק גמור זה ממש מעטים, שלכן נקראים בני עלייה, שמהפכין הרע ומעלים אותו לקדושה. מדוע הם נקראים בשם בני עלייה? פירוש הפשוט, מדוע הם נקראים בני עלייה? כי הם אנשים שגרים כאן למטה, אבל כל הזמן מסתכלים על למעלה. אז הם בני עלייה. אומרים, האדם הזה הוא בן עלייה. הוא גר פה עם רגליים על הקרקע, אבל תראה, הוא כל הזמן מסתכל כלפי מעלה. הוא בן עלייה. מסתכל כל הזמן לכיוון מעלה. זה הפירוש הפשוט. לפי פנימיות העניין, מדוע הוא נקרא בני העלייה? כי הצדיק הגמור, אמרנו שהוא הפך את הרע שלו לטוב. כלומר, הוא העלה את הנפש הבאמית שמקליפת נוגה, הוא העלה אותה שגם היא נמשכת לקדושה. הוא נקרא בשם בני העלייה, כי הוא עשה עלייה לנפש הבאמית. לכן הוא נקרא בני העלייה. אדם רגיל אומר, הלוואי שהנפש האלוקית שלי תהיה בהתעוררות, ותהיה בעלייה וברצון להתחבר להשם. נפש הבאמית שלי נמצאת כאן. הצדיק הגמור הרי מצליח לעלות גם את הנפש הבאמית שגם היא תרצה. כי אנחנו אומרים הרי שהוא עצמו מצד הנפש הבאמית נמשך לענייני קדושה. אז לא רק לפי הפירוש הפשוט שהוא כל היום חושב על עלייה, כי אם נדבר לפי הפירוש הפשוט, אנשים שגרים כאן וחושבים כל הזמן על למעלה, אז על זה יש הרבה צדיקים גם שאינם גמורים. שאפשר לומר עליהם שהם בני עלייה, אנשים שנמצאים בעולם הזה וכל הזמן חושבים על המעלה. נקראים בני עלייה כי הם חושבים על מעלה. אבל לפי הפירוש הפנימי שבני עלייה שהם העלו את הנפש הבאמית בתכלית, זה באמת כבר ממש אנשים מועטים. כלומר, הנפש הבאמית שלי, הרי כל אחד מכאן הוא יודע שהנפש הבאמית נמשכת לעניין העולם הזה. אז אלו באמת הם אנשים יחידי סגולה לחלוטין. כדי איתה בזוהר בהקדמה, כשרצה רבי חייא לעלות להיכל רבי שמעון בן יוחאי, שמע קלה נפיק ואמר, מן מנחון, דחשוך מאפחן לנאורה, ותאמין מרירו למתקה, עד לא ייתו נחה. סופר בזוהר שרב חייא רצה לעלות להיכל של רבי שמעון בן יוחאי בגן עדן. שמע קול שמכריזים ואומרים, מי מכם שהפך את החושך לאור והפך את הטעם המר למתוק, לפני שהוא הגיע לכאן, הוא יכול להיכנס להיכל. מה הכוונה? מה אכפת לרבי שמעון בר יוחאי להכניס את כולם? מה הכוונה מי שהפך? כשאתה בא לאיזה מקום להיכל רוחני, אין הכוונה שלך להימצות באותו מקום. הכוונה שלך להתחבר לאותו מקום, להיות. אם אתה נמצא במקום ואין לך את הכלים והלבושים להכיל, להבין את הדברים שקורים שם, אז זה מאסר אצלך. אתה מגיע למקום שאתה לא מבין את השפה. אומרים לך שזה מקום שמדברים לך על סודות מדינה. אבל אתה לא מבין את השפה, שפת סתרים. אתה שומע אנשים מדברים בלעת, ואתה לא מבין את השפה. אומרים לך, פה מדברים על הדברים שעומדים ברומו של עולם, הכי גבוהים שעליהם עומד כל העולם. לא מבין מילה אחת, לא הבנתי. לכן להיכנס לאיזה היכל רוחני, אדם צריך שיהיה לו כלים ולבושים. בבחינת אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אתה צריך שיהיה לך איזה כלי לתפוס את אותם דברים. ולכן המושג גן עדן זה מושג מאוד יחסי,
כל אחד לפי הלבושים שהוא עשה בעולם הזה. אז מה שאצלו היה נקרא תענוג, לפי זה מידה כנגד מידה הוא יכול לקבל. אם תביא אותו למקום יותר נעלה, שזה היפך, לא ממדרגתו, זה לא נחשב כמתנה, זה נחשב כעינוי. מהי המדרגה של רבי שמעון בר יוחאי? אלו שמהפכים את החושך לאור ואת המר למתוק. זאת אומרת, שמה המהות של צדיק גמור? להעלות את הרע של הנפש הבאמית ולהפוך אותה לדבר מתוק. הרי לכל אחד יש נפש הבאמית שביחס לנפש האלוקית נקראת חושך ונקראת מר. ואותם אנשים צדיקים שכאן בעולם הזה לא רק התעלמו מהנפש הבאמית, לא רק כופפו אותה, לא רק דחו אותה, לא רק הכניעו אותה, אלא הצליחו להפוך אותה שתהיה שותפה מלאה על ידי לימוד והתבוננות ואהבה בתענוגים שסחפה אחרי אדם את הנפש הבאמית, הם אלו שהם בדרגה או באזור של רבי שמעון בר יוחאי. אז אמרו לרבי חייא, אלו שנמצאים במקום הזה, הם יכולים להיכנס כאן להיכל. הם ירגישו ויבינו את מעלת ההיכל, כי יש להם כלים לתפוס את זה בבחינת לבוש מידה כנגד מידה. נמצא ברור שמדברי הזוהר האלו, מי נקרא בני עלייה? לא רק אלו שחושבים על המעלה. הרבה יהודים חושבים בעולם הזה על המעלה. וצדיקים שאינם גמורים חושבים כל הזמן על המעלה. אבל עדיין הם לא מעלים את כל הרע הפנימי לטוב. שאין כן צדיק גמור מעלה, הופך. זה נקרא צדיק גמור שיכול להפוך את הרע לטוב. זה פירוש פנימי מדוע הוא נקרא בני עלייה. עוד פירוש מדוע נקרא בני עלייה. אמרנו פירוש על דרך הפשט, פירוש פנימי ועוד פירוש פנימי. ועוד נקראים בני עלייה מפני שגם עבודתם בבחינת ועשי טוב בקיום התורה ומצוותיה ולצורך גבוה ומעלה מעלה הדרום המעלות. זה כבר מעלה נפלאה ביותר. צדיקים גמורים זה אותם אלו שמצד האהבה שהם אוהבים את הקדוש ברוך הוא, כל מה שהם עושים בעולם הזה, לימוד תורה, קיום מצוות, הם אף פעם לא חושבים על התועלת האישית שלהם. כולל התועלת שיזכו לעולם הבא או לגן עדן. כולל התועלת, אני אעשה זה ואני אתקרב להשם. אז למה הוא מקיים את המצווה? צורך גבוה. לקדוש ברוך הוא יש עניין בזה, לכן אני עושה את זה. ולכן הוא נקרא בני עלייה, שכל הכוונה שלו זה בשביל המעלה. אין לו כוונה אישית בדברים. הכוונה שלו שהמעלה יהיה מרוצה. עכשיו כל אחד מאיתנו שמקיים מצווה אומר, ברוך השם קירבתי, זכיתי להתקרב קצת להשם, אני מרגיש ברוך השם קצת הנאה, והנאה רוחנית טובה. ברוך השם התקרבתי, מותר שיהיה לאדם דבר כזה, ואפילו צריך. אבל הצדיק הגמור, לא זה מה שמטריד אותו. מטריד אותו דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא יהיה מרוצה. זה הדבר היחיד. שיתמלא הכוונה של הקדוש ברוך הוא של דירה בתחתונים. אני אהיה מרוצה, אני אהיה קרוב, זה בכלל לא נושא. זה לא הנושא. שאני אהיה קרוב, שאני אהיה מרוצה, מרוצה מבחינה רוחנית, זה לא הכוונה של הצדיק הגמור. הצדיק הגמור יש לו נקודה אחת. מה למעלה רוצים ואיך למעלה יהיו מרוצים. על זה הוא חושב 24 שעות ביממה. ולכן הוא שם את עצמו על הצד לגמרי, ומבצר על הכל, העיקר שלמעלה יהיו מרוצים. זה כבר דרגה גבוהה מאוד. וזה באמת צדיק גמור, אדם שיכול להעיד על עצמו, שכל מה שהוא עושה בעולם הזה, לא בשביל שיראו אותו, בוודאי שלא, זה חיצוניות ממש, לא בשביל שיהיה לו הרגשה רוחנית טובה, לא בשביל להידבק כביכול בהשם הוא, בתור מישהו אישי, לדבק בהשם, מה לא טוב להידבק בהשם? אבל אם אתה מחפש להידבק בהשם, עדיין אתה אומר, אני רוצה להידבק בהשם. לא, אני רוצה שלא יהיה טוב. במשל שדיברנו מהנר והשמש, הנר רוצה להיות קרוב לשמש, או שהוא רוצה שהשמש תאיר במלוא עוצמתה. זהו. ולמה שהשמש תאיר במלוא עוצמתה? כי זה הרצון של השמש. זהו. אני בכלל לא חושב מה יהיה איתי. אני יותר קרוב, פחות קרוב, לא זה הנקודה. בוודאי שהוא מתקרב על ידי זה.
אבל לא זה הכוון, לא זה המיני הרוחני שלו. וזה דרגה גבוהה מאוד. תראו מה שאדמור הזקן אומר פה, זה מילים שרק בחסידות יש כאלו מילים, כי באמת זה מילים גבוהות מאוד. ולא כדי לדופקה בו יתברך בלבד, לרבות צמאון נפשם עצמאה להשם, כמו שכתוב, הוי כל צמא לכו למים, כמו שנתבהר במקום אחר. הלוואי עלינו השלוש שורות האלו. שכל מה שנעשה נגיד, מה שאני עושה, לדופקה בו יתברך. מה שאני עושה, אני כמו במדבר, אני צמא. אבל עכשיו, אני רוצה לרבות את נפשי עצמאה. הלוואי שנגיע לזה, שיהיה לנו צמאון. צמאון כזה שנגיד, שמע, אני חייב לבוא לבית הכנסת, חייב לקיים לך מצווה, חייב לעזור ליהודי. אני עוד רגע, אני מרגיש שאני מתייבש מצמא. אני חייב לרבות את נפשי עצמאה. מצוין, זו דרגה גבוהה מאוד, נכון? זו דרגה גבוהה מאוד בשביל בינוני, בשביל אדם רגיל, וזו דרגה גבוהה אפילו בשביל צדיק שאינו גמור. אבל הצדיק גמור, אם זה המניע שלו לדופקה בו יתברך בלבד, זה עדיין חיסרון. אוי כל סמל אכול המים, זו דרגה גבוהה מאוד, אבל הצדיק הגמור נמצא במקום יותר גבוה. כלומר, אמרנו פירוש ראשון, הוא יפך את הרע ואלה אותו לקדושה, זה הפירוש צדיק וטוב לו, יש בו רק טוב. הפירוש השני, שעבודתו לצורך גבוה, זה הכוונה לומר צדיק גמור. אין לו שום עניין לכשעצמו, כל העניין זה בשביל הרצון האלוקי בלבד. מכיוון שאדמור הזקן מביא את זה בתניה, בספר של בינוני אלינו, חייבים לומר שגם אצלנו יכול להיות רגעים כאלו. שיהיה לך רגעים שתצליח לחשוב רק על המעלה, לא לחשוב על עצמך לגמרי, כולל לא לחשוב לדופקה בו יתברך. להיות במקום הזה 24 שעות ביממה, זה לא שייך. זה נשמת דאצילות, זה נשמות גבוהות לחלוטין. אבל הרע מזה, שמץ מזה, שתוכל לוותר על הכל, בלי שום חשבון מה יהיה איתך, אלא רק שיהיה בשבילו יתברך, שיהיה רגעים כאלו שתחשוב רק עליו יתברך, משהו מזה שייך גם לבינוני. שלכן בספר של בינוני מובא גם הדרגה הזו, למרות שביסודה זה דרגה של צדיק גמור, ואפילו לא דרגה של צדיק שאינו גמור. אלא, אז מה כן הצדיק חושב? אם הוא לא רוצה לרבות את הצמאון שלו להשם, הלוואי שאצלנו זה יהיה, שזה עבודה גדולה ונפלאה, אז מה כן הוא רוצה? הצדיק הגמור נמצא בביטול גמור שאין לו רגש של אני לחלוטין. אפילו לא רגש דק ביותר. אלא מה המטרה שלו כדי פירשו בתיקונים, תיקוני זוהר, איזה הוא חסיד, המתחסד עם קונו, עם קנדילי. כתוב בזוהר מה זה חסידים? אין חסיד לזה שמתחסד עם קונו, שהוא כל הזמן רוצה לעשות את הקדוש ברוך הוא כאן. מה הכוונה? חסיד זה אדם שבטל לגמרי לקדוש ברוך הוא לפי הזוהר, אין לו שום רצון לעצמו, הוא רק רוצה לעשות חסד עם הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה לעשות לקדוש ברוך הוא אכסניה, עם קנדילי, לבנות לו כן. היות ותכלית הכוונה נתווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, ומי עושה לקדוש ברוך הוא דירה בתחתונים? יהודי על ידי קיום התורה והמצוות, מי שכל העבודה שלו זה רק בשביל לעשות את הכוונה הזו, אז הוא עושה חסד עם הקדוש ברוך הוא כביכול. זה חסיד. אנחנו רגילים חסיד מי שעושה חסדים עם האחר. פה זה חסיד שעושה חסד עם הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא צריך דירה בתחתונים? מי יכול לעשות לו את זה? מי שנמצא כאן בעולם הזה? אני אעשה את החסד הזה. ליחדה קודשא בריך הוא ושכינתה בתחתונים. לייחד את הקדוש ברוך הוא כאן בעולם, לעשות את הדירה כאן לעולם. צדיק גמור, זה כל הכוונה שלו, לצורך גבוה, לא לצורך עצמו. בימות המשיח, כל מה הכוונה של יהודי בעבודת השם תהיה באמת, למלות את הרצון הקדוש ברוך הוא, לייחד את השכינה כאן למטה, לייחד את הקדוש ברוך הוא כאן בעולם הזה. בתוך העולם המוגבל יתגלה כאן אור אינסוף. לא רק בעולמות העליונים, אלא שיהיה ייחוד של הקדוש ברוך הוא והשכינה פה, כאן בעולם הזה. אנחנו בדרך כלל רגילים שהשכינה נמצאת בעולמות עליונים. הצדיק רוצה שהשכינה תתגלה כאן בעולם הזה, והוא רוצה לחבר את הדרגה של קודשא בריך הוא והשכינה
שיעיר כאן פה בעולם הזה. אז הוא עושה כל הזמן חסד עם השכינה למעלה, והוא מביא את הקדוש ברוך הוא כאן לעולם, וזו המטרה היחידה אצל הצדיק, להביא את האור האלוקי כאן בתוך העולם. כמו שכתוב בראיה מאמנה פרשת תצא, כברא דאשתדל בתר אבוי ואימי, דרחם לאון יתיר מגרמי ונפשי ורוחי ונשמתי חולו, ומאסר גרמי למיטה עלי ולמפרק לאון, כמו שנתבאר במקום אחר. זוהר הקדוש אומר, משל, מי זה החסיד הזה? זה כמו בן מסור ונתון להורים שלו, שהוא אוהב אותם יותר מגופו ונפשו ונשמתו, הוא מוכן למסור את עצמו למיטה כדי לפדות אותם מהשבי. אומר הזוהר, זה הצדיק הגמור, שהוא מסור ונתון לקדוש ברוך הוא, שהמציאות הפרטית שלו לא תופסת מקום לגמרי, אין לו שום כוונה בתועלת עצמית, גם לא לתועלת רוחנית. כל הכוונה שלו זה ליחדה, קודשבריך ובשכינתה, זה המטרה היחידה. האמת, מצד החלק אלוקה ממעל ממש שיש לכל אחד מאיתנו, ומצד האהבה הטבעית שיש ליהודי לקדוש ברוך הוא, מה שיהודי מוסר את נפשו על קדושת שמו יתברך, אז לכל אחד מאיתנו יש בנשמה את הכוח הזה. כי ברגע האמת של מסירות נפש, אדם שם את כל החשבונות בצד, ומוסר את נפשו על קדושת השם. אז באותם רגעים הוא עושה את הכל למענו יתברך. אצל הצדיק זה נמצא כל הזמן, גם ביום יום, לא רק ברגע של המסירות נפש, שאז הוא מוסר את נפשו להשם. אלא כל רגע ורגע זה המעלה שלו לעשות ככה, נרגש אצלו אהבה להשם בגלוי ובתמידיות, שכל הזמן הוא חושב על זה. אצלנו אנחנו צריכים להרגיל את עצמנו, שיהיה לנו כאילו רגעים שלא נחפש את הלדופקה בו, או את הלרבות נפשנו עצמאה, אלא רק כדי לקיים את רצונו, לייחד את הקדוש ברוך הוא והשכינה, שיהיה התגלות של הקדוש ברוך הוא כאן בעולם, על ידי קיום התורה והמצוות. סוף הפרק כאן בסוגריים, אדמור הזקן עכשיו מסביר איזה משהו קצת על פי קבלה. עד כאן הוא הסביר את ההסבר, מה זה צדיק גמור וצדיק שאינו גבור, הסביר את המושג בני עלייה, עכשיו הוא בדרך בסוגריים, במאמר המוסגר, הוא מבאר איך שני העניינים בבני עלייה קשורים זה בזה. מה העניין הראשון שאמרנו בבני עלייה? שהם הופכים את הרע של נפש הבאמית ומעלים אותו לקדושה. מה העניין השני בבני עלייה? שהעבודה שלהם בקיום התורה ומצוות זה לא לצורך עצמם אלא לצורך גבוה. זה לא שתי עבודות נפרדות. זה תלוי זה בזה. היכולת להמשיך את הקדוש ברוך הוא בעולם ורק לחשוב על זה, זה תלוי עד כמה הצדיק הפך את הרע לטוב. העניין הראשון שאמרנו שהוא הפך את הרע לטוב, זה מביא אותו לחשוב רק עליו ולא על עצמו. כי כל פעם שאתה חושב קצת על עצמך זה עדיין קצת רע, אז עוד לא העלית את הרע לגמרי לטוב. אמרנו שהצדיק הופך את כל הרע לטוב, זה הפרוש בני עלייה, העלה את כל הרע לטוב. אם הוא לא מעלה את כל הרע לטוב, אז הוא גם לא יכול לעשות את הדבר רק לשם שמיים, כי נשאר לו עדיין איזה משיכה לעצמו. על כורכך שהפירוש הראשון שהוא העלה והפך את כל הרע לטוב, אז הוא נהיה נקי לחלוטין. אם הוא נקי לחלוטין, אז הוא יכול לחשוב רק על הכוונה האלוקית. אז לכן זה כביכול שני שלבים. השלב שבני העלייה שהוא העלה והפך את הרע לטוב לחלוטין, זה מכין אותו לחשוב רק על דרך מעלה. בוא נראה זה בלשון התניא. כי על ידי הבירורים שמבררים מנוגע, האדם פה בעולם הזה יש לו עבודה לעלות את ניצוצות הקדושה, כל דבר גשמי יש בו ניצוץ, שיהודי מתעסק בזה לשם שמיים, הוא מעלה את ניצוצות הקדושה, מעלים מים נוקבין. וזהו הקדוש מבואר שכדי להמשיך התאורות מלמעלה, צריך שיהיה התאורות מלמטה. בלשון חכמנו, האדם מקדש עצמו מלמטה, מקדשים אותו הרבה מלמעלה. איך זה נקרא במושגים הקבליים? מים נוקבין, התעוררות של הנקבה, התעוררות מלמטה של כנסת ישראל הנקראת אישה, מים דוחרין, ההשפעה האלוקית מהקדוש ברוך הוא שהוא נקרא זכר חתן וקלה, מים נוקבין, התערות הדלתתה, מים דוחרין, התערות הדלילה. עם ישראל עושים את העבודה של העלאת ניצוצות הקדושה, עבודת הבירורים, הם גורמים נחת רוח למעלה, ואז נהיה השפעה
מהקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אז כל העבודה שלנו להתעסק עם ענייני העולם הזה, זה בבחינת מים נוקבין, שעל ידי זה אנחנו ממשיכים מלמעלה מים דוחרים. על ידי העבודה שלנו נעשים ייחודים עליונים. כשיהודי לוקח דבר מעולם הזה ומברר אותו, הוא גורם ייחוד שיתחבר אור אלוקי כאן לעולם. יש למעלה ספירות שונות, ושמחברים אותם נעשה המשכה אלוקית כאן למטה. ולחבר את הספירות, כל פעם שמחברים ספירות צריכים אור עליון גבוה יותר כדי שיחבר את הספירות. מחברים ספירות לאן? כשיש חיבור בין הספירות למעלה, נעשה תוספת אורות. מדוע? כשם שיש חתן וכלה. חתן הוא עוצמתי והכלה הם עוצמתית. כשהם באים בקשר של נשואים, נהיה לידה של ילדים. החתן לבד והכלה לבד, אין תוצאות. אמת? כן. בנמשל, יש למעלה ספירת החוכמה, ספירת הבינה. יש מידות ויש ספירת המלכות. כל ספירה לכשעצמה היא עוצמתית מאוד. אבל כדי שיהיה השפעה לעולם, צריך שיהיה חיבור בספירות. שיש חיבור בספירות, מי גורם את החיבור? בין הספירות העולם? בין הספירות עצמן. עצמן. בין הספירות עצמן. מי גורם את החיבור בין הספירות? שיהודי כאן למטה עושה התערות הדלטטה, שהוא לוקח את ענייני העולם ומברר אותם, שזה נקרא העלאת מן, מים נוקבין, עושה את רצון השם בעולם, הוא גורם המשכת אור אלוקי חדש מלמעלה, שהתערות הדלטטה שנותן את האפשרות של החיבור של הספירות למעלה. וכתוצאה מזה נעשה עוד פעם המשכה ביתר פר, המשכת שפע אלוקי חדש לעולם. זה מה שאומר, לשם איחוד קודשה בריך ושכינתה. המעשה שאני עשיתי מייחד את הקדוש ברוך הוא והשכינה. והחיבור הזה נותן אחר כך תוצאות, פירות, השפעה אלוקית נוספת לעולם. אני עשיתי מצווה, זה היה הכנה שלי בתור כנסת ישראל, שיהיה למעלה חיבור בין הספירות, ואז נמשך עוד פעם השפעה אלוקית מלמעלה. מובן? שהם, ההשפעה האלוקית מלמעלה, שהם הם מימי החסדים, שבכל מצווה ומצווה מרמך מצוות עשה, שכולן הן בחינת חסדים ומים דוחרים. ההשפעה, כל מצווה שאתה עושה, אתה גורם ייחוד למעלה, ומזה נהיה ההשפעה של מימי החסדים. חסד זה השפעה. כל מצווה יש בה סגולה נפלאה של השפעה של חסד אלוקי לעולם. דהיינו המשכת קדושת אלוקותו התברך מלמעלה למטה להתלבש בתחתונים כמו שנתבהר במקום אחר. עמי החסדים זה ההשפעה, המשכת השפע האלוקי בזכות מה שאתה עשית. אז מכיוון שהאור האלוקי רוצה להתגלות בעולם, ברגע שאלת דבר מענייני העולם והעלית אותו לקדושה, עשית כאן התערות הדלטטה, שעל ידי זה יוכל להיות המשכה חדשה של התערות הדלילה. אז הצדיק שכל הזמן מעלה דברים מענייני העולם, כי הוא מעלה את הנפש הבעמית שלו, אז הוא גורם על ידי זה המשכה אלוקית חדשה מלמעלה. אז הקדושה, שני העניינים של בני העלייה, שהם מעלים את הכוח המתהווה והופכים את זה לקדושה, הם בעצם בזה הם מראים שכל כוונתם זה רק לצורך גבוה. הם רוצים לייחד את הקדוש ברוך הוא והשכינה. וכמה שהם יותר מעלים את הנפש הבעמית לקדושה, הם יותר ממשיכים אור אלוקי כאן בעולם לצורך גבוה. זאת אומרת, יש לקדוש ברוך הוא רצון להתגלות בעולם. מה גורם שהוא יוכל להתגלות בעולם? כל פעם שאתה מעלה עניין מקליפת נוגה לקדושה. מכיוון שהצדיק רוצה שהקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם, כי זה רצונו, לא שזה רצוני, זה רצונו, זאת אומרת, איך עושים את זה? הוא לוקח עוד דבר מענייני העולם והופך את זה לקדושה. כל פעם שהוא עושה כזה התערות הדלטטה, עוד יותר הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם. מה יצא לי מזה? מה זה נוגע? קדוש ברוך הוא רוצה להתגלות כאן בעולם. הוא רוצה שהאור האלוקי ימשך בעולם. הוא רוצה שמימי החסדים ירדו כאן לעולם. ועל ידי כל מצווה וכל העלאה של נפש הבעמית זה נעשה. ולכן הצדיק כל כך משתדל לעלות כמה וכמה שיותר קליפת נוגה, כולל את הנפש הבעמית שלו, הוא מנסה להפוך אותה ולעלות אותה, כי כל הזמן הוא חושב על המעלה. אז בני העלייה, הוא כל הזמן מעלה עוד חלקים מהחלק הגשמי של העולם, כי כל הזמן הוא חושב מה המעלה רוצה. המעלה רוצה להתגלות יותר בעולם. איך הוא מתגלה? שיש ההכנה מלמטה. מה יהיה ההכנה מלמטה? שהעליתי עוד דבר.
שהיה תחת קליפת נוגה, והבאתי אותו לקדושה. כולל את עצמי, את הנפש המעמית שלי. אז הוא כל הזמן תרוד בזה, כי הוא יודע שזה הרצון העליון. אז פה הרבי מחבר על דרך הקבלה, הוא מחבר את שני הפירושים בבני עלייה, העלאה של ענייני העולם, שזה העלאת מים וקבין ההכנה, כדי שיהיה אחר כך המשכה של בני עלייה. אז אם כן, לסיכום, שני הביורים בבני עלייה קשורים זה בזה, כי העבודה של הצדיקים הגמורים זה להעלות את גופם ונפשם הטבעית לקדושה, וכל מה שהם עושים זה לצורך גבוה, ועל ידי זה הם גורמים את ההמשכה האלוקית כאן בעולם. אנחנו אנשים שרוצים להיות בינוניים, אז אנחנו יודעים שעל ידי כל מה שאנחנו עושים נעשה ייחוד עליון, ובאותם רגעים שאנחנו מצליחים לייחד את כל המחשבה רק בשביל הקדוש ברוך הוא, אז לפחות אנחנו מתקרבים משהו לדרגה של צדיק גמור. אבל כל אחד מאיתנו יודע, הוא אומר, תראה, המצווה עושה לי טוב, המצווה גם מכשירה אותי לגן עדן, והמצווה יש עוד הרבה סגולות שהיא מזככת את האדם, היא מאדמת את האדם, כלומר יש לנו עוד הרבה חישובים. המצווה זה גם נעים, זה גם מסורתי, זה גם יפה, זה גם נחמד, זה גם טוב לחיות עם מצוות. יש לך הרבה שיקולים, שיקולים טובים, תשמור עליהם. השיקול לדופקה בו יתברך, השיקול לרבות נפשם עצמאה, שיקול חיובי ביותר, תשמור על זה. אבל באותם רגעים שתצליח לעשות משהו נקי, כי הוא צריך את זה, כי הוא רוצה את זה, הוא נתן לי את הזכות למלות את רצונו בתכלית. הוא רוצה לדעות בעולם והוא אומר שזה מלא, אני עושה את זה בשבילו. באותו רגע יש בך איזו הערה מסוימת מנשמת צדיק גמור. אז אם כן, למדנו בפרק הזה את ההבדל בין צדיק גמור לצדיק שאינו גמור. צדיק גמור כמובן זה הדמות הכי אידיאלית, ופה אנחנו מביאים פה את רבי שמעון בר יוחאי, משה רבינו, זה האדם שהוא נשמה בגוף, אבל הצליח לנצח את המלחמה באופן מוחלט, אין לו מקום בנפש שלא בוער באהבת השם. זה הצדיק המוחלט. אין לו מקום, אין איזה פינה, אין מילימטר בזמן, בגוף, בנפש, כל כולו. אנשים, אז אנחנו מדברים היום על צדיקים ובינונים בלשון העולם, זה אלו שעובדים עם הכנסה והוצאה. יותר מצוות, פחות מצוות. זה אנשים שעובדים עם כמויות. יותר כמות, פחות, ומצוין. אבל זה המקום שאנחנו נמצאים. זאת אומרת, יותר מצוות אתה יותר צדיק, פחות מצוות אתה פחות צדיק. הצדיק הגמור זה מישהו שהוא מוחלט. כמובן זה האידיאלי וזה הרצוי, אבל לא זה מה שאפשרי בפועל לכל אחד מאיתנו. אנחנו יותר משתדלים, אנחנו אומרים, לסלק. כמו שאדם מכניע בקרב, אבל האויב נשאר בנפש. נתת לו כאילו מכות, הוא לא יחזור להילחם, אבל נשאר שונא. הצדיק גרם לנפש הבעמית שלו להיות אוהבת את השם, ואוהבת את השם שהיא עצמה רוצה לעשות רק מה שהוא רוצה, ולא למלות את אהבת נפשו. כתוצאה מהאהבה להשם מוחלטת, השנאה שלו בתכלית. אנחנו צריכים לזכור שהניצחון המוחלט יהיה רק לעתיד לבוא. אנחנו יכולים לרסן, להפק, להיות מאופקים בעוד דבר, בעוד דבר, הישגים זמניים. אתה לא יכול למוסס את ההתנגדות לגמרי, אתה לא יכול להעלים את החיכוך, כי אנחנו אנשים בגדר בינוניים, וחלק מהתאווה של הקדוש ברוך הוא זה החיכוך, החיכוך וההתגרות שיש בין הטוב לרע שבתוכנו. ולכן הצדיק שאינו גמור אפילו זה דרגה גבוהה מאוד. כל שכן הצדיק הגמור שאצלו המניע זה רק בשביל הקדוש ברוך הוא ולא בשביל עצמו. אצל הצדיק הגמור אפשר לומר, זה כמו שאדם יש לו אהבה לדבר מסוים שלא נותן לו מקום ואפשרות להסתכל על דבר אחר לחלוטין. ברגע שהאהבה היא לא מוחלטת, אתה יכול להסתכל גם לצדדים. הצדיק הגמור, האהבה היא מוחלטת. עד הסוף. אין פינה, והאהבה היא מוחלטת, לכן כל דבר זה לא שייך אצלו. לא שייך. והפוך, כל הדברים, הכל בשביל ליחדה לקודשא בריך הוא. כיוון שהקדוש ברוך הוא זה הכל, אז הוא כל עניינו להביא את כל ענייני העולם הזה לקדושה. אין אצלו שטח אפור, בינוני, כן, לא, קצת, הרבה. זה מוחלט אצלו בפנים. ומכיוון שזה מוחלט אצלו בפנים, הוא הולך עד הסוף. זאת אומרת, אין פה משהו ש או כן או לא, זהו. ומכיוון שאין לו, וכל הלא מטרתו להגיע למצב של טוב,
זה הצדיק המוחלט, ורגעים כאלו יש גם לכל אחד מאיתנו. יעזור השם שנזכה להיות קצת בינוניים, כפתגם הידוע לוואי בינוני, ולהיות קשורים לצדיק, למצוא בתוכנו גם רגעים של צדיק, שבהם על ידי לימוד והתבוננות קצת הופכים את הנפש הבאמית, שגם היא תתענג על השם, לא רק תלך אחרי השם, אלא תתענג על השם, שבעצם לימוד החסידות והתקשרות לצדיק, נותן לאדם רגעי קודש, שיכול להיות בבחינת קצת להתענג על השם, יש בו רגעים של צדיק גמור. עיקר ההתמודדות, כמו שנראה בפרק י"ב, זה לשמור על המחשבה, דיבור ומעשה, שזה המלחמה היומיומית לאנשים כערכנו.